אחרי ההכרזה העולמית של סמסונג למכשיר גלקסי S5 בברצלונה, הוא מגיע גם כאן לישראל בהשקה כלל עולמית. לקחנו את המכשיר החדש ובדקנו מה ההבדלים בין הדור הקודם לדור החדש, ובכלל האם כדאי לנו לשדרג. אז בואו נתחיל מיד לאחר האות. תודה שחזרתם אלינו. אז הנה כבר המכשיר כאן איתנו. מדובר כאן, למי שעוד לא מכיר, במכשיר מפרט מאוד גבוה. יש לנו כאן מסך 5.1 אינץ' Full HD, שבב מרובה ליבה או 8 ליבות 4+4 של סמסונג בסדרת האקסינוס. יש כאן בארץ מגיעים שתי גרסאות, אפשר לבחור בגרסה הזאת או בגרסת ה-LTE עם שבב של קוולקום. יש לנו גם זיכרון 16 ו-32 גיגה פנימי, בנוסף לכרטיס המיקרו SD, זיכרון 2 גיגה רם, מצלמה 16 מגה פיקסל, חיישן טביעות אצבע בכפתור הבית, יש לנו כאן מאחור גם מד דופק והגנה כנגד התזות מים, השפרצות ואפילו הטבעה של המכשיר עד גובה של 1 מטר למשך 30 דקות. מבחינת חיבורים וממשקים לא השתנה כמעט דבר, בצד ימין יש לנו כפתור הכיבוי והדלקה, בחלק העליון את יציאת האוזניות, חיישן האינפרה אדום כשלט רחוק, בדופן השמאלית את כפתור השליטה בעוצמת השמע, בחלק התחתון את החיבור המיקרו USB, USB 3, עם כיסוי נגד מים, עם גומיה קטנה. ומאחור יש לנו את המצלמה, 16 מגה פיקסל, חיישן מדפיקות הלב והפלאש. נראה אם אנחנו נפתח את המכסה הסוללה, יכולים לראות גם כאן. אתם צריכים לשים לב שאתם סוגרים את המכסה הגב ולסגור אותו בצורה נכונה, סמסונג מצרפת בהוראות כיצד לסגור אותו. ניתן לראות מסביב במכסה את בעצם ההגנה כנגד גומיה נגד מים למקרה שלא ייכנס המים במידה וטובע המכשיר. אתם לסגור את זה בחזרה, כפי שאמרנו תשימו לב כשאתם סוגרים יש עוד קליק קטן באמצע. כאן נעבור בעצם לממשק, ובעצם מערכת האנדרואיד בגרסת הקיטקט 4.4. המכשיר מגיע כאן עם גרסה חדשה וגם עם ממשק חדש. אתם יכולים לראות זה קודם כל מסך הנעילה, ניתן להתאים אותו, דבר שעוד לא עשינו. יש לנו כאן את מסכי הבית, כמו שאנחנו מכירים מכל מכשיר אנדרואיד אחר. סמסונג שינתה מעט הממשק ואת העיצוב. הוסיפה גם כאן את המגזין שלי, My Magazine באנגלית, ניתן להוסיף פה כל מיני דברים וחדשות. בחלק העליון יש לנו דבר ההתראות, כבר ניתן לראות את העיצוב החדש, עיצוב יותר שטוח, יותר נעים לעין. גם ממשק ההגדרות עבר שינויים רבים מאוד, אפשר כמובן לשנות את זה גם לרשימה, אם נרצה וזה פחות נוח. יש כאן חלוקה בעצם לקטגוריות שאמורה להקל על מציאה של הדברים. יש לנו כאן לדוגמה את הגדרות של סורק טביעות האצבע, האצת הורדה, הגדרות בלוטוס, הגדרות חיסכון בחשמל, צלילים, וי-פיי ושאר הגדרות השונות. חלק מהאיקונים קצת חוזרים על עצמם, צריך להתרגל לזה ולראות אם זה באמת יותר נוח לאורך זמן. בדומה לגרסאות האנדרואיד הקיימות היום של סמסונג, ניתן בשני אצבעות לבחור בעצם את התפריט הראשי ולראות את כל האופציות בבר ההתראות, הלחצנים המהירים. לחיצה ארוכה על מסך הבית תאפשר לנו להגיע לממשק של התפריטים, הטפטים והווידג'טים, לשנות כאן ולהוסיף ווידג'טים שונים. סמסונג יש לה בעצמה לא מעט ווידג'טים שאתם ודאי מכירים, וזה ניתן להוסיף מכאן. תוספת חדשה זה ארגז הכלים, בעצם אין נקודה צפה על המסך, ממנו נוכל להפעיל אפליקציות במהירות, אלא לא אפליקציות צפות, אלא פשוט ניתן להפעיל רק אפליקציות דרכה, אפשר להגדיר ולהוסיף איזה אפליקציה שנרצה, והיא צפה פשוט בכל מקום בממשק. חיישן טביעות האצבע החדש מתחבא באופן לא מפתיע בכפתור הבית של המכשיר, זה בעצם חיישן מהדור היותר מוכר של הלפטופים, פשוט
צריך להעביר את האצבע מלמעלה למטה. יש לנו תחת הגדרות את הסורק טביעות האצבע, ניתן מפה להגדיר בעצם טביעת האצבע שלנו. נעשה את זה כבר עכשיו, שתוכלו להבין כיצד זה קורה. בעצם אנחנו צריכים להעביר את האצבע לפי הסמן מלמעלה למטה. ניתן להעביר אותה בעיקרון בכל זווית, אבל זה כשאנחנו פותחים להעביר באותה זווית בדיוק. ניתן להוסיף גם מספר אצבעות שונות או מספר זוויות שונות לפתיחה. כך בעצם המכשיר סורק לנו את האצבע מספר פעמים עד שהוא קולט את כל האפשרויות השונות. וכן יש לנו גם את האופציה להוסיף סיסמה למקרה הצורך. נוכל פשוט לפתוח את המכשיר בסיסמה. כרגע ניתן איזושהי סיסמה פשוטה. נלחץ על סיום. לאחר מכן נגדיר את נעילת המסך כטביעת אצבע. נסגור את המסך, נדליק אותו שוב. והנה יש לנו כאן כבר את האייקון המוכר. נחליק, וזה הכל. פשוט וקל, נוח. שבעתיד גם זה אמור לשמש אותנו כאמצעי תשלום, אבל זה עוד מוקדם לדעת. יש לנו כאן את המצלמה, המצלמה של סמסונג משתדרגה ל-16 מגה פיקסל. הממשק אמנם הוא מוכר, אבל נוספו לו גם מספר פיצ'רים שונים. תחת לרישן המצלמה יש לנו את הפלש לד. אפשר להשתמש בו במצבי צילום עם תאורה קשה יותר. יש לנו אפשרות להפעיל את הממשק המצלמה גם ישירות ממסך הנעילה. אחר בצורה הזאת. ועכשיו נעבור קצת לממשק. בעצם יכולים לראות בתחתית את הכפתורי הצילום וכפתורי הוידאו, ובחלק העליון את הכפתורי ההגדרות, הגדרות הצילום. מאוד נחמד כאן שניתן בעצם לגרור כפתורים, להוסיף ולהסיר כפתורים, שלנו בצורה יותר נוחה. כפתורים שאנחנו יותר משתמשים בהם ופחות משתמשים בהם, זה בהחלט אחד הדברים הנחמדים. יש לנו כאן את מצבי הסצנות השונות. סמסונג בעצם בחרה והוסיפה מספר אופציות חדשות. אם ניכנס נוכל לראות כאן את כל האופציות. יש כאן את הפנורמה, סיור וירטואלי, מצלמה כפולה, שזה אומר לצילום בשני מצבים. דוגמה, יש כאן מצב שנקרא מיקוד בררני, בעצם מאפשר לנו לבחור את הפוקוס לאחר הצילום. תוכלו לראות כאן איזשהו צילום שכבר עשינו. ניתן בעצם מכאן לבצע עריכה. אנחנו לראות כאן את האופציות, מיקוד קרוב, מיקוד רחוק או מיקוד כללי. נחמד מאוד, מאוד שימושי לצילומים טיפה יותר איכותיים ואומנותיים. זו הייתה המצלמה, מצלמה כאמור מאוד מהירה, האיכות היא טובה מאוד, הם יכולים לראות את התמונות שצילמנו בסקירה הכתובה. מכאן נעבור לאפליקציית הספורטאים, או יותר נכון ה-S-Help, זו אפליקציה שבעצם עוקבת אחר כל פעילויות הספורט שלנו, אם אתם מאלה. כאן כבר ניתן לראות את המת צעדים, ניתן להשתמש במערכת כמת צעדים, אבל אם נעבור למסך הראשי נוכל לראות כאן את שלל האופציות השונות, כמו מעקב אחר פעילויות ספורט, אחר האוכל שלנו. מי שצריך ועוקב, זה מאוד נחמד. מאחור כאמור יש לנו את מה דפיקות הלב, פשוט נלחץ, נכנס כאן לאפשרות, נלחץ, פשוט לא נלחץ, נניח רק את האצבע, לא צריך ללחוץ על זה, רק להניח את האצבע, והנורה מאחור נדלקת, ונוכל לראות שזה כבר ייתן לנו את התוצאה. בינתיים נציין כי סמסונג אמרה שהרישן מאוד מדויק, וכמובן לספורטאים הוא מאוד מאוד שימושי, מי שפחות ולא מתעסק כל כך בכושר, זהו לא פיצ'ר שבשבילו נרכוש את הטלפון. יש לו עוד אופציות חביבות, כמו לדוגמה הדבר הבא. אנחנו נצא וניכנס לאפשרות של החיסרון בסוללה. זהו בעצם פיצ'ר חדש, שמה שהוא עושה, שברגע שנלחץ על הכפתור ונאשר כאן את התיבה, הוא מפעיל, מעביר את המסך לשחור לבן, מבטל תקשורות לא נחוצות, ומאפשר לנו להשתמש באפשרויות הבסיסיות של המכשיר, דברים מאוד מאוד בסיסיים. כל זה נועד על מנת לחסוך בחיי סוללה. זה לדוגמה, נקלענו למצב שיש רק 10% סוללה, ואנחנו זקוקים בעצם להמשיך להשתמש בטלפון ללא מתן עוד מספר שעות. נוכל באופן הזה
בעצם להקטין את הכמות החשמל שהמכשיר דורש, וניתן לראות למטה את סך אחוזי הסוללה וכמה זמן מוארך עד שהמכשיר בעצם יפסיק לפעול. ניתן בממשק הזה, זה ממשק ייעודי, לא ניתן כאן לראות מסכי בית ולהפעיל את כל האפליקציות, יש כאן אך ורק דברים מאוד בסיסיים. נוסיף פה את האפליקציות שאנחנו רוצים, כמו החייגן, SMS'ים, דפדפן, הכל נשאר כאן במצב של שחור לבן, אבל זה בכל זאת מאפשר לנו להשתמש במכשיר לעוד מספר ומספר שעות רבות. אז פיצ'ר מאוד מאוד נחמד ושימושי. מבחינת הכפתורים לא ציינו, כפתור החזרה זה הכפתור הרגיל, יש לנו בצד שמאל סמסונג שינתה והפכה את זה לכפתור הטאסק מנג'ר, המנהל למשימות, נוכל מפה להגיע לכל האפליקציות האחרונות שלנו, ולחיצה ארוכה עליו היא גם תפתח בעצם את כפתור התפריט או כפתור הניהול מסכי הבית אם אנחנו במסך בית, לחיצה ארוכה על כפתור המרכזי בעצם תפתח לנו את גוגל נאו של גוגל, או חיפוש, כמובן חיפוש בגוגל וחיפוש במכשיר הטלפון. דבר נוסף שנציין, זה סמסונג עשתה הצעת חכם שבעצם הוציאה את רוב האפליקציות החוצה, זאת אומרת לא למצוא יותר ברום אלא במקום חיצוני, נוכל להוריד אותם מרשימת התקנות כמו זאתי, כולל את האפליקציה של סמסונג, הגלקסי פיט והגלקסי גיר, או יותר נכון הגיר 2 היום, ככה שהאפליקציות האלה לא מפריעות לנו ולא נמצאות ברום ולא תפסות מקום, דבר שאנחנו תמיד מתעצבנים לגלות, גם שאי אפשר להסיר אותם בצורה רגילה בלי הרשאות רות, ככה שיש לנו אופציה יותר קלה. סמסונג גם הוסיף אפילו בנוסף כל מיני אפליקציות שאפשר להוריד, חלקן בחינם שבדרך כלל עולות בתשלום וחלקם כלי עזר נוספים, זה נוסף על הסמסונג אפס של מוכנות האפליקציות של סמסונג. כך גם לדוגמה מצב ילדים, כאן ניתן צריך להוריד את זה, זו אופציה מאוד נחמדה ששומרת בעצם על המכשיר הטלפון מפני נזקים של ילדים ומציג להם ממשק ייעודי. אז זו הייתה הסקירה שלנו למכשיר הסמסונג גלקסי S5, שדרוג בהחלט מעניין, אנחנו לא יכולים להגיד שזה שדרוג מאוד מאוד גדול, אבל יש כאן מספר פיצ'רים מאוד נחמדים, הוא גם מגיע מראש עם מספר צבעים, הוא גם אחד מכשיר, הוא נראה הרבה יותר מעודן, הוא עובד מהר מאוד, נוח מאוד לשימוש, למרות שהיינו רוצים לראות שינוי בממשק יותר גדול מסמסונג, אבל סך הכל מדובר כאן בשינויים נכונים. אנחנו לא מצאנו כל כך שימוש למד דפיקות הלב, אבל זה כבר תלוי במשתמש. זה הכל פחות או יותר, אנחנו מאמינים שבסופו של דבר מי שהיום יש לו מכשיר שני דורות אחורה, אז כן נמצא את המכשיר הזה כשדרוג נכון. מי שיש לו מכשיר מדור קודם כמו S4, כנראה שלא יצטרך כרגע למהר ולשדרג. אז תודה שצפיתם, אני הייתי איתי מקמל, להתראות.